עכשיו אתם הצרפתים צריכים לזכור דבר אחד. במזרח אירופה, הגויים היו לראות את פריז ולמות. ככה היה ביטוי. לראות את פריז ולמות. היום ירושלים יותר גדולה מפריז ב-50%. השטח הטריטוריה של ירושלים, ירושלים יותר גדולה מפריז ב-50%. Les goïms, ils disaient comme ça, il y a quelque temps, ils disaient que Paris c'était le but du monde. Ça veut dire, ils disaient, juste je vois Paris et je peux mourir, c'est fini. J'ai vu Paris, comme ça qu'ils disaient les gens. Mais il faut savoir qu'aujourd'hui, Paris, Yerushalayim a 50% de superficie plus grande que Paris. עכשיו, אני אסביר לכם כמה דברים גדולים שבט"ו בשבט מרגישים את המשיח יותר מתמיד. תדע מה ט"ו בשבט. אחד מהדברים שתרגישו, תאכלו פירות של ארץ ישראל בצורה שלא תראו אותם. אני הייתי בחוץ לארץ, ללכת, גם הייתי בחוץ לארץ. נכנסתי לחנות פירות בבלגיה לקנות פירות בשביל לאכול, וגם בניו יורק. לא ראיתי כזה שפע כמו שאני רואה פה בחנויות של הפירות. Le Rav dit que malheureusement il était une fois il était en Belgique, il a acheté des fruits. Il n'a jamais vu une telle prolifération de fruits qu'ici en Israël aujourd'hui. C'est-à-dire que ça montre un petit peu le Mashiach. Le fait qu'ici en Israël il y a tellement de... אומרת, כשארץ ישראל תיתן פריה, אין לך קץ מגולה מזה. אז הנה, כבר בט"ו בשבט אתם יכולים לראות את הסימן הראשון. La Gemara dit qu'on ne peut pas avoir de preuve que ça commence le Mashiach, que le fait que Israël commence à donner ses fruits. On a vu maintenant qu'effectivement en Israël, ça donne pas mal, beaucoup de fruits. הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו ארץ זבת חלב ודבש. זה פלא, אני הייתי כשהייתי ילד, נולדתי פה, היה מדבר. רצינו לאכול, היינו צריכים להביא ירקות ממצרים. רצינו לאכול גם ביצה, היינו צריכים להביא תפוחים. לא בעיה. לכן ארץ ישראל עכשיו פורחת, בצורה כזאת, כתוב 3 דברים יהיו בבת אחת. הנביא יחזקאל אומר 3 דברים יהיו בבת אחת. ארץ ישראל השוממת תהיה גן עדן, היהודים מכל העולם יבואו לארץ ישראל, והקדוש ברוך הוא יחזיר אותנו בתשובה. קורה, היום זה קורה כל ה3 ביחד. Donc, il a dit que lui, quand il était tout jeune, n'est-ce pas, quand on voulait manger un fruit ou un légume, il fallait le faire venir d'Égypte. On voulait manger un œuf, on le faisait venir de Turquie. Il n'y avait rien. Et effectivement, aujourd'hui, il y a tout ici. Le Navi Yecheskel dit qu'il y a 3 choses qui vont se passer à la fin des temps. D'abord que, dans le désordre, d'abord que tout le monde va faire tchouva. Et ensuite, il va nous ramener, il va ramener tout le peuple juif ici. Et que le pays va fleurir. Etc. Donc c'est les 3 choses qui vont se passer. Et on voit que ça s'est passé effectivement ces dernières années. Donc c'est une preuve que le Mashiach est proche. פעם הייתי בצרפת. הייתי בצרפת, לא בצרפת עצמה, בכפרים של צרפת, בשביל ללמוד איך לסלק תולעים. יש שם בית חרוש, אחד, אני לא זוכר באיזה מקום זה היה, אני מחובר לבלגיה, הייתי בבלגיה בצרפת ללמוד על תולעים. אני עוסק בתולעים, זה שטח שלי. אז אני אספר לכם מה שכתוב בגמרא. יש גמרא מעניינת מאוד, רק לפי זה תבינו את זה. כבר אומרת ככה, אין בן דוד בא עד שיבקשו דג לחולה ולא ימצאו. מה זה? למה משיח תלוי בזה? Alors, le Rav dit qu'il était une fois en France, c'était en Belgique, en France, etc. Il s'occupe beaucoup des petites bêtes qu'on trouve dans les différents... Il est spécialiste de ça d'ailleurs, je sais qu'il est spécialiste de ça. Effectivement, les tolaïm, toutes les petites bêtes qu'on trouve dans les... Et il dit qu'il y a une mara qui est très très incompréhensible, et que le Ben David ne viendra, donc le Mashiach ne viendra que si on cherche à donner du poisson aux malades et on n'en trouve pas. Qu'est-ce que ça veut dire? Qu'est-ce que ça veut dire que le poisson? ברוך השם, אכלו הפירות כמעט שאין תולעים עכשיו. כמעט ואין תולעים. לא בירקות ולא... פה קרה משהו מעניין. זאת אומרת, זה התחיל עם גוש קטיף. אתם יודעים מה זה גוש קטיף? היה פעם. תזכרו את זה לעולם. למה? כי שם הקדוש ברוך הוא נתן שכל לבני אדם לסלק תולעים. לגדל את זה בגרינהאוז, אני לא יודע איך אתה רואה את זה בצרפתית, את הגרינהאוז. בסדר, oui. צורה מיוחדת לגדל את הירקות בלי תולעים. Aujourd'hui, il y a beaucoup moins de petites bêtes dans les aliments, dans les légumes, dans les fruits. Effectivement, quand je vous redonnais du sechel, ils ont fait ce qu'on appelle bouche cative, ils ont fait des serres spéciales dans lesquelles ils ont enlevé la plus grande partie des petites bêtes dans tous les légumes. Et c'est תראו מה שקורה, דבר נפלא. מה זה הגמרא אומרת שזה פירוש של הרבים סלונים, זה פירוש מצוין, נסביר
למה תלוי משיח שיחפשו דג לחולה ולא ימצאו? מה משיח תלוי בזה? זה הסביר ככה. דג זה דבר הכי פחות בעיה, צריך רק לדעת שיש לו קסקסים. אמנם בימינו גם בזה יש בעיה, אפשר לגדל היום בצורה גנטית בלי קסקסים. קרפיון בגרמניה זה בעיה הלכתית, מגדלים את הקרפיון בלי קסקסים. השאלה אם מותר לאכול את זה או לא, כי הוא היה קרפיון פעם עם קסקסים, היום הוא פעם בלי קסקסים. טוב, זה אנחנו לא ניכנס לזה. בארץ לא מרשים להכניס את זה בגלל זה. הקרפיון הזה בלי קסקסים לא מרשים להכניס את זה היום בארץ. Donc on revient à la question comment ça se fait que le Mashiach ne viendra que si on ne trouvera pas de poisson pour les malades. Alors il dit que effectivement le poisson c'est un des animaux les plus faciles à manger. Il suffit de savoir qu'il ait des écailles et qu'il est cachère. Il n'y a pas besoin de shrita, il n'y a rien besoin. Et effectivement maintenant ils ont... on peut faire dans du lait, dans la viande, c'est très très facile avec le poisson. Mais effectivement, il a dit qu'il y a une chéla, entre parenthèses, il a dit qu'il y a une chéla aujourd'hui, ils ont réussi à faire pousser à faire grandir des saumons sans écailles. Sans écailles. En Allemagne, ils ont réussi à voir est-ce que s'il est caché ou pas. En fait, en Israël, ils ne font pas rentrer à cause de ce problème, est-ce que c'est caché. Finalement, il n'a pas d'écailles, mais c'est un saumon. C'est un saumon qu'ils ont fait grandir sans écailles. Est-ce qu'il est caché ou pas? Donc, il ne rentre pas là-dedans, לא יכולו לאכול דגים, אפילו לאכול. למה? יש תולעים לדגים, לשרוף. Il dit que effectivement maintenant aujourd'hui il y a plus de on a dit qu'il n'y a plus de petites bêtes dans les années beaucoup moins dans les légumes et dans les fruits. Par contre les poissons sont remplis de petites bêtes. Sont remplis de petites bêtes. כמה שבועות. איך אנחנו אוכלים דגים? זה השאלה, כן. ידעתי. היה שבוע שלא אכלנו דגים, כמה שבתות לא אכלו דגים. הרבנות לא נתנה, לפני 60 שנה בערך זה היה. לפני 60 שנה בערך זה היה. Il y a eu 60 ans, la rabbanoute n'a pas laissé les gens manger aucun poisson. Tous les poissons posaient un problème. Tous les poissons posaient un problème parce qu'il y avait des אז נודע להם שהדגים בריחות מיליונים תולעים יש. אז המשרד אחר, מגדלי הדגים באו בבעיה, מה ירצו עם זה? נתנו תקציב למכון ויצמן, הם עשו פתרון. שמים קצת חומר במים, כשבא עם הקונטיינר זה מתננע, זה מנקה אותם. שמים חומר במים שממית את הרקים והשטיפות. לכן צריך ביקורת של הרבנות לבדוק אם זה עשו את זה או לא עשו. Effectivement, ils ont trouvé un système, donc ceux qui faisaient grandir les poissons, ils ont un problème, qu'est-ce qu'on va faire avec les poissons, personne ne mange les poissons. Ils ont trouvé le Machon Weizmann à Rehovot, ils ont trouvé un produit qu'on met dans l'eau dans lequel on met les poissons. Effectivement, ce produit-là, il tue toutes les petites bêtes, tous les petits vers qui sont dans les poissons. Et en bougeant, ça enlève tous les. אמרתי לכם, אני הייתי גם בבלגיה ובצרפת ללמוד איך הם בקטניות, מטפלים בקטניות לסלק את התולעים. בקיצור, היום כמעט ואין תולעים באוכל. Aujourd'hui, au final, après avoir fait tout ça, finalement, il y a pratiquement... השיטות המודרניות הצליחו לפתור את הבעיה הזאת. אני ראיתי גם סרט של כשרות עם הדגים. הסינים יושבים עם פינצטה ומוצאים את התולעים ככה. שולחן ארוך, אז הסינים, היפנים, אני לא יודע, התאילנדים, עם פינצטה, הם עוברים על כל הדגים ומוצאים אותם. Il a vu un film je ne sais pas si c'est en Thaïlande ou en Chine, etc., qu'il y avait une très grande table, et il y avait plein de Chinois enfin, qui prenaient avec des pinces, ils enlevaient les petits verres des poissons. נתתי שיעור פעם להלכות תולעים, רציתי לחפש דגים עם תולעים, להראות לתלמידים, לא מצאתי ברוך השם. Il a voulu montrer des poissons, il a donné un cours, montrer des poissons avec des vers, et effectivement aujourd'hui, ils ont arrivé à enrayer complètement le problème, et il n'y a plus de... אני שותף לחסלת, אם אתם יודעים מה זה, ירקות ללא תולעים. אני נותן להם שם את הדרכה, על השם שלי מופיע שם על הסכין. Oui, sur des sachets de chassalat, de salade de Kambush Katif, il y a le Rav qui signe pour... יש שני דברים מעניינים. את התולעים בדגים מצאתי בערב פסח, זה היה בערב פסח שמצאתי את התולעים בדגים. זה חשוב לי, תשימו לב, מה היה? הלכתי לרבנות, בקשר משהו אחר. אמרו לי, תעסק עם התולעים, תראה מה ששלחו לנו. שלחו להם את הדגים עם התולעים, ואז התחלתי לברר את זה. רק אז נודע לי, ואני ביררתי את זה,
מאז הרבנות התחילה לטפל בזה, ברוך השם. זה היה בניסן, קרוב לפסח. הפעם הראשונה שעם ישראל אכל חסה ללא תולעים היה פסח תש"ן, זה בדיוק כשעה שמתחלפת. חצות היום, תש"ן, אכלו חסה ללא תולעים של גוש קטיף. Ils ont commencé donc il y avait effectivement des problèmes de poisson. Le Rav a été pour autre chose dans la Rabbanou. Et effectivement, il savait qu'il s'occupait des tolaïm. Il lui a montré les poissons. Il a vu effectivement qu'il y avait des petits vers dans les poissons. C'est à ce moment-là qu'ils ont interdit les poissons. Et c'est à ce moment-là qu'ils ont trouvé le. Et c'était à Pessah. C'était à l'époque de Nissan. Nissan, עכשיו תבינו למה זה שייך למשיח. הגמרא אומרת, מה שאמרתי לכם עם הדג לחולה. אור החיים הקדוש אומר, עכשיו שנזם האביב, רבו השיפוצים בגדלי הקרקע. תולעים באים סימן של חושך רוחני. אומרת הגמרא, יהיה כזה חושך לפני המשיח, שאפילו דג לחולה לא אפשר, זה הפשט כמובן. החושך הרוחני יהיה כל כך גדול, שיהיה כל כך תולעים גם בדגים. ואז זה סימן שהחושך גדול לפני המשיח. כמו שלפני הבוקר, החושך הכי גדול של הלילה זה תמיד לפני הבוקר. Et la Gemara dit que l'obscurité la plus grande, c'est juste avant l'aube. À l'aube, l'obscurité la plus grande de la nuit, c'est quand c'est effectivement, le Chaim dit que quand est-ce que c'est la preuve que le Mashiach arrive, que la Goula elle arrive, c'est quand on va trouver il va y avoir beaucoup plus de bêtes, de petites bêtes dans les différents légumes. Et effectivement, c'est ce qui se passe. Jusqu'à ce qu'on a trouvé l'antidote. Mais effectivement, il y a eu, c'est la première fois que de toutes les générations, il y a eu des vers dans les poissons. C'est ça, c'est le pshat de l'Agmara qui dit qu'on ne trouvera pas de poisson pour donner aux pauvres, aux malades. Ça veut dire qu'effectivement, on va trouver des vers dans les... עכשיו יש תולעים, סימן שאנחנו מתחילים לצאת מהחושך. Maintenant qu'il n'y en a plus, donc on sort du אז זאת אומרת, בלילה שתאכלו פירות של ט"ו בשבט, יהיה לכם 4 דברים ללמוד. דבר ראשון, שפירות ארץ ישראל שהבריחה היא גדלה. 2, התמר בארץ ישראל, כדאי שתדעו לכם, זה לא בארץ ישראל. לא היה, אפילו עץ אחד נשאר מזמן החורבן. הרסו את ארץ ישראל לגמרי. אין עץ תמר מקורי. היה צריך להביא את זה מאיפה? מבבל. למה? Alors, effectivement, on voit 4 choses. Donc, il a dit que deux premières choses. C'est-à-dire que quand on va manger les fruits d'Eretz Israël, d'abord, il faut se rappeler que, effectivement, donc les dates, en tout cas, les dates, il faut savoir que les dates qu'on mange, même si elles poussent en Israël, en vérité, quand il y a eu le Khurban Abayit, ils ont détruit il n'y avait plus un seul arbre de dates en Israël. Et effectivement, ils ont ramené les dates de Babel pour pouvoir replanter et recommencer de... איזה גמרא אנחנו לומדים היום? בבל. הגמרא אומרת, למה שלחו אותנו לבבל ששם הרבה תמרים, נאכל תמרים ונאמר הרבה תורה. ככה הגמרא אומרת. למה? אני לא יודע להסביר, אבל ככה הגמרא אומרת. הגמרא dit que... אז התמרים צריכים לבוא מבבל. זה ברור למה צריך לבוא מבבל, התמרים שלנו. כי הגמרא בבלי זה בבל. זה לא סתם, תדעו לכם שהדברים מתאימים, שהקדוש ברוך הוא מסדר כל דבר, זה לא סתם. אם אתה לומד את הגמרא ואתה רואה את המציאות, אתה משתגע. ממש שהכל מסתדר, תכף אני אראה לכם עוד משהו מעניין. תסביר להם את זה. בבל, התלמוד בבלי, לכן התמר שלנו כולם זה... La Gemara dit, et il ne s'est pas expliqué ça, la Gemara dit qu'effectivement on a été en Bavel. Pourquoi on était en Bavel en Galoute? C'est pour qu'on puisse manger des dates là-bas, et avec ça on va pouvoir arriver à étudier la Torah. Il ne comprend pas ce que ça veut dire, mais effectivement... hein? La Gemara. כך הגמרא אומרת, ששלחו אותנו לבבל, ששם יש הרבה תמרים, נאכל תמרים ונאמר הרבה תורה. איך זה אני לא יודע. הגמרא אומרת שהמתיקות מארגנת הלשון ללמוד תורה, אני לא הבנתי את הגמרא, אבל כך כתוב. לא משנה לי. לא חשוב לי מה המשמעות. תמר זה דבש. מה שכתוב בתורה זה דבש. תדעו לכם, ופה... כן, יכול להיות. שלכם קוראים לתמר. יפה אמרת, יכול להיות. בהחלט. יכול להיות. לכן קוראים לתמר. בעיה עכשיו אין הרבה דגים, יש בעיה מדגים. ביפן עושים טונה אחד, לא טונה, כן טונה, לסושי היה 10 מיליון טונה אחד. On vendu un poisson rouge à 10 millions de dollars. היום הקדוש ברוך הוא נותן שכל לבן אדם, אתה יודע מה הם עושים היום? היום מגדלים את הדגים קודם בבית, וזורקים אותם אחר כך לים.
יש מקומות שמגדלים אותם היום בבית, את הביצים, כדי שישארו. אחר כך זורקים דגים קטנים בחזרה למים שהם גדולים. אפשר להחזיר את הדגים של נתיב. אנשים אוכלים הרבה יותר דגים, כי יש יותר אנשים. וגם יש שיטות מודרניות לחסל אותם, אבל יש גם שיטות מודרניות לגדל אותם. מגדלים אותם בבית וזורקים אותם בים. בעיה מדגים בים, יש... אנחנו אנשים אוכלים הרבה דגים, וגם יש שיטות מודרניות להרוג את הדגים, לתפוס דגים, אז לא נשאר בים. אז צריכים לשלוח חזרה לים. טוב, זה לא הנושא שלנו. עכשיו תבינו למה אנחנו אומרים, ברגע אתם אוכלים פירות של ט"ו בשבט, דבר ראשון, זה ארץ ישראל הפורחת. שניים, התמר. ארץ זבת חלב ודבש, מה זה? זה דבש אומר רש"י, תמר. התמר שבא מבבל נותן בארץ ישראל פי כמה מהממוצע העולמי. Les dates qu'on a ici qui viennent de Babel, elles donnent effectivement les arbres qui donnent des fruits beaucoup plus proportionnellement que tout le monde. C'est-à-dire en proportionnalité combien d'arbres de fruits doivent venir par les arbres. כתוב בתורה, זבת חלב ודבש כפשוטו. Effectivement, Israël fait grandir, donc les marines qui sont venus de Babel, et les dates donnent proportionnellement beaucoup plus de kilos par arbre que dans tout le monde. Aujourd'hui, donc c'est Eretz Zavat Chalav ודבש. הדבש זה תמר. זה מעניין שהתמר, מוכרים באירופה תמר ישראלי אחד ביורו, כל תמר ביורו. אחד תמר אחד זה יורו. En Europe, on vend les dates israéliennes, les grosses dates israéliennes, on vend une pour 1 euro. Une date pour 1 euro, les grosses dates. חלב זה ארץ ישראל יש הכי הרבה חלב. הפרה בארץ ישראל נותנת הכי הרבה חלב לעולם. Les vaches, c'est vrai, ça je sais. הפרה בישראל נותנת הכי... J'ai des דבש זה תמר. de lait par jour. רש"י אומר דבש זה תמר. דבש בעברית זה מתוק, זה לא... Ils sont arrivés à faire donner aux vaches en Israël beaucoup plus de lait. המילה דבש בעברית זה מתוק, לא דבש. דבש צריך להגיד דבש דבורים. מה שקוראים בעברית קצר היום, דבש של דבורים, צריך להוסיף מילה דבש דבורים, כי המילה דבש לבד זה מתוק. אז רש"י אומר, הכוונה היא לתמר. ארץ זבת חלב ודבש, תמר. אז זה מעניין, התמר בארץ, הדבר הכי מעניין זה, ניסו לדעת מה התמר של ארץ ישראל. לקחו גרעינים של בר כוכבא והביטו אותם. הצליחו להצמיח מהגרעין של בר כוכבא את תמר, אבל מה היה אכזבה? הוא זכר. אין לה פירות. יש, הפירות של תמר זה שני מיני עצים יש. יש זכר שנותן את הפולן ויש מי שנותן את הפירות. הנקבה נותן את הפירות. הצליחו רק את הזכר. למה? כי צריך לזכות, אנחנו לומדים באבל עדיין. לומדים באבל, הפירות זה באבל. C'est-à-dire, ils ont essayé, ils ont trouvé, dans Bar Korva, ils ont trouvé des graines de dattes. Ils ont dit, alors ils vont essayer de refaire des dates comme il y avait au temps de Bar Korva. Et effectivement, c'est sorti des palmiers mâles. Les palmiers mâles ne donnent pas de fruits. Et pourquoi? Effectivement, il a dit parce que ça doit venir de Babel. Parce que si on étudie le Talmud Babli, ça ne doit pas venir d'Israël. Il n'y a que de Babel qui donne des fruits. זה דבר שני. עכשיו דבר שלישי. תראו, דבר משונה מאוד. ט"ו בשבט לגלות לנו מה זה ארץ ישראל. ומה אוכלים? רוב האנשים פירות יבשים. מאיפה מביאים אותם? מחוץ לארץ. למה? פרדוקס. Effectivement, à Touch Shvat, on mange plein de fruits, mais le rov des gens, ils mangent des fruits secs. Des fruits secs qui viennent d'un peu partout. C'est vrai, les figues qui viennent de Turquie, les raisins secs qui viennent de Californie, etc. הפיסטוקים באים מאיראן, והתאנים באים מטורקיה, והקשר מברזיל. Donc effectivement, on mange plein de fruits, mais en vérité, c'est des fruits qui n'avaient pas d'RSC. Pourquoi? שלוש סיבות יכול להיות לזה. סיבה אחת, להגיד לנו שכבר ארץ ישראל לא אוספת את כל היהודים מכל העולם. סיבה אחת, להגיד שהיהודים נאספים מכל העולם. כי מה הפירות שנאספים מכל העולם, עם ישראל זה אחד. De la même façon que les Juifs se rassemblent de tout le monde, les fruits aussi sont rassemblés de tout le monde. Première raison. הפירוש האמיתי לדעתי שצריך לזכור גם את הגולה. צריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא על הגולה, לכן הבבלי.
Il faut remercier Akadosh Baruch Hu, même nous avons mis en exil, de rappeler l'exil. On a besoin de se rappeler l'exil de Babel, donc même qu'on est ici en Israël, mais il faut quand même se rappeler de l'exil. מה ההבדל בין פסח לכל השנה כולה, שאנחנו צריכים להזכיר יציאת מצרים בפסח יותר מכל השנה כולה? כל השנה כולה אנחנו מדברים על יציאת מצרים. בפסח מדברים על עבדים היינו, אומרים תודה לקדוש ברוך הוא גם על עבדים. זה עשה אותנו לעם. השיבוד מצרים היה כור הברזל שהתיר אותנו. אז אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא גם, זאת אומרת, כשאתה אומר על ארץ ישראל, אתה צריך גם להגיד תודה על בבל. La sortie d'Égypte, on en parle toute l'année. Toute l'année, on ne parle que de la sortie d'Égypte. À Pessah, on parle effectivement de l'esclavage. On se remet dans le fait qu'on était... Il faut remercier Akadosh Baruch Hu de le fait esclave qui nous a fait faire qu'on est devenu des peuples avec ça. Grâce à ça, on est devenu... אבל צריכים להגיד תודה גם על הגלות. אבל, תזכרו, מביאים פירות יבשים, הגלות כבר יבשה. Effectivement, les fruits qu'on amène dans dehors de Israël, c'est des fruits secs. Parce que le galout aujourd'hui, il est sec, il n'y a plus rien. Il n'y a plus de... נגמר. Il n'y a plus rien. צריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, אבל צריך גם לזכור שכבר נגמר, יבש. אין עתיד בחוץ לארץ. הייתי שם לנסות לתת שיעורים, חזרתי מיואש. אין גולה. Il est allé là en France à la Reste, essayer de donner des cours, il a vu que ça ne prend pas, il n'y a pas d'espoir là-bas en France. La Reste, tout l'espoir c'est ici. Effectivement, c'est-à-dire qu'on prépare le Mashiach, tout le monde va venir. לכן אני אומר לכם, ט"ו בשבט זה סימן של כמה דברים אמרתי לכם. פירות זה שישראל נותן פריה זה בעין יפה, ברוך השם בלי תולעים. פירות יבשים של חוץ לארץ, והתמר שצומח פה באופן מיוחד, ורק זכה בינתיים. עוד לא הצליחו לגדל את הקיבה של ארץ ישראל. כי אנחנו צריכים תמיד לזכור גם את הגדולה. למה שולחן ערוך התקבל? שולחן ערוך מחבר לא רק את אשכנזים וספרדים, אין ספר כזה בעולם, שחצי שורה מאחד וחצי שורה מחבר שני. כי גם גדולה וגם ארץ ישראל נמצאים ביחד. התמר, כמו שאמרתי, זה בארץ ישראל בחוץ לארץ ביחד נמצא. זה בא מבבל ופה גדל יותר טוב מהשני. אותו דבר, שולחן ערוך, למה שולחן ערוך התקבל? המחבר היה בארץ ישראל, והרמ"א בגולה, לכן זה התקבל. זה גם גולה וגם ארץ ישראל ביחד. תמיד צריך לזכור, לכן אמרתי לך שבט"ו בשבט הקדוש ברוך הוא עשה דבר מעניין, שאוכלים פירות יבשים בחוץ לארץ. אני חושב שזה ההסבר העיקרי, לא מה שאמרתי לכם קודם, שקיבוץ גלויות, שהביאו מכל העולם אלא יותר חשוב לזכור את הגלה, אבל לזכור את מה שיבשה. Effectivement, donc il y a chaque fois il y a deux choses, on voit et Israël et Chutz qui sont mélangés ensemble. Comme le Shulchan Aruch, c'est le seul livre où il y a une ligne du Shulchan Aruch, une ligne du Rama. Effectivement, lui il était en Israël et lui il était en Chutz. C'est la même chose, les dates. Donc on a des dates qui viennent de Babel, qui effectivement ont poussé en Israël et ont donné beaucoup plus de fruits en Israël. Il y a le mélange des deux choses. Et la même chose, donc il dit la vraie explication, c'est effectivement les fruits secs qui viennent de Gola, qui sont ramenés ici, il y a Israël et la Gola ensemble dans... כמו שאמרתי לכם פעם, אתם זוכרים שדף גמרא זה כל ההיסטוריה. מוצאים דף גמרא זה כל ההיסטוריה, דף אחד של גמרא. המשנה זה ארץ ישראל, בטבריה ובית שערים, שם הרב ימצא את זה. התלמידים שלו, רב ושמואל, אלו התלמידים של רבינו הקדוש, הם ירדו לבבל וחישו את הישיבות שם, זה הגמרא. נגמר התפקיד של בבל, זה עבר לצרפת, רש"י ותוספות. היום איפה מחברים את כל הפירושים על הש"ס? ירושלים. פשוט שתיים זה אז. חברותא, מטיבתא, כל הפירושים, איפה? ועוד דבר אני אגיד לכם, מי עושה את זה בדרך כלל אשכנזים? למה? למה אשכנזים עושים את זה? למה? מי זה אשכנזים? מה זה אשכנזים בכלל? איפה בא אשכנזים וספרדים? זה גם צריך לזכור בט"ו בשבט. למה יש אשכנזים וספרדים? הספרדים נשארו בבבל, האשכנזים עלו בזרע. זה נהיה אשכנזים וספרדים. ארץ ישראל. אשכנזים זה ארץ ישראל, לכן התפקיד האחרון של ההיסטוריה זה לאשכנזים. הם היו בארץ ישראל. הם גלו ברומי. גלות רומי. מי זה גלות רומי? זה אשכנזים. הם הולכים לאירופה, דרך רומי. הם היו בארץ ישראל, ולכן יש להם זכות יותר לגמור את התפקיד. הספרדים גמרו את התפקיד בצפת, כמו שאמרתי לכם פעם, בית יוסף והאריזה, הכל היה בצפת. שם התקע בשולחן גדול, אומר אריזה זה גאולה, שם הם סיימו שם את התפקיד.
תפקיד, ועכשיו התפקיד האחרון זה של אשכנזים. למה? כי הם בארץ ישראל. ראיה לדבר, את כל הדברים עשו אשכנזים. דף היומי מי עשה? אשכנזים. את בית יעקב, אשכנזים. למה? הם היו בארץ ישראל. התפקיד של ארץ ישראל, מי שהיה בארץ ישראל יש לו זכות מיוחדת. מצד אחד יש לנו עבודה קשה, אנחנו צריכים להביא, הבאנו את כל הגולה לכאן, אתם יודעים, אנחנו ספרדים לא הביא כלום. אנחנו הבאנו את הכל, את פונוביץ', סבוטק, את כל הגולה, מאות מקומות של הגולה, הכל פה. הספרדים השאירו הכל לכוח, הם גמרו את העבודה שלהם. אנחנו צריכים עדיין לעבוד, זה מעניין מאוד, כשאנחנו מדברים על ארץ ישראל, אז יכולים להבין איך זה קרה. מי שהיה בארץ ישראל יש לו תפקיד יותר גדול. אז אם לנו שוב תפקידים, הספרדים צריכים... למה יש עדיין ספרדים? לא, זה הסיבה למה הספרדים הם נהיו אשכנזים. הספרדים היום, כל הישיבות הספרדיות זה נוסח אשכנז. הלימוד. הלימוד הוא נוסח אשכנזי. כל הישיבות החדשות זה נוסח אשכנזי. כסר רחמים. רק כסר רחמים. היחידי. אחד. זכר. אחד. qui essaye de remettre, il n'arrive pas, même ses élèves, כולם אשכנזים. ככה זה צריך להיות. למה? אני אסביר לכם למה. מי זה בית שמאי? מי זה הלל? מי זה בית שמאי? הלל בא מאיפה? מבבל. שמאי היה ארץ ישראלי. וכתוב בקבלה שבסוף הימים ההלכה תהיה בית שמאי. לא הכוונה ששינו את ההלכות של פעם. ההנהגה תהיה הנהגה של בית שמאי, אשכנזים יותר מחמירים, הם הבית שמאי. הם היו בארץ ישראל, לכן התפקיד עובר אליהם. אז היה צריך להיות כבית הלל. איך קוראים לרב עובדיה? אתם יודעים, יש ספר מיוחד שקוראים לרב עובדיה, בית הלל. כך קוראים לרב עובדיה, בית הלל. כל להקל, כל הזמן. כך מישהו כתב ספר עליו וקרא לספר בית הלל. אבל אנחנו בית שמאי. ולכן התפקיד שלנו עכשיו, זה מה שקבלה חידשה. העבודה חידשה שההלכה לעתיד לא תהיה של בית שמאי. למה? מה התפקיד של הספרדים? לקבל את האשכנזים. זה עובדה. מי בנה את צרפת? הישיבות של צרפת, מי בנה? ספרדים אשכנזים, תזכרו, אתם לא יודעים, אקסל בן היה הבליטמן וכל אלה. מי היום היו ספרדים אשכנזים? ככה זה. לא, זה כדאי, זה ט"ו בשבט. ט"ו בשבט אומר שארץ ישראל, מי שהיה בארץ ישראל יש לו זכות מיוחד. אנחנו סבלנו יותר מכם. לכן לספרדים אין מה שאמרתי לכם בחנוכה, לספרדים אין מלחמות, בסידור. הם לא היו צריכים לכם, רק בארץ ישראל היה, עם בר כוכבא וכל הצרות היה בארץ ישראל, לכן התפקיד שלהם זה אחרון. לכן אין לכם אור חדש הציון תאיר. לספרדים אין אור חדש הציון תאיר, זה לא עבודה שלהם. שימו לב, שהסידור אומר את זה, מה שאני אומר, זה לא אני אומר. אני לא חיברתי את הסידור. סידור כתוב, אור חדש הציון תאיר אצל אשכנזים, כתוב, צור ישראל כמו בעזרת ישראל, דרך דבר כדי ישראל זה רק בסידור אשכנזי יש, על המלחמות רק בסידור אשכנזי, אין את הסידור הספרדי, הם גמרו את העבודה שלהם בצפת. עכשיו, זה העבודה שלהם ביחד, להתחבר עם אשכנזים. זה המציאות, יש חלבים בניו יורק, קהילה יפה של חלבים. מי הרב שלהם באשכנזי? עכשיו כבר יש להם ספרדי גם כן, אני חושב, אבל הרב שלהם היה ראש אשכנזי. עבד לכך. זה מעניין, מי מנהל היום את כל המקומות חב"ד או ברסלב? כל ברסלב זה אשכנזים, זה לא ספרדי. אז זה מסבר, זה ט"ו בשבט. ט"ו בשבט אומר שארץ ישראל היום, זה רואים בחוש, מראה לכם. תגידו לי שם אחד של עיר ספרדי שהביאו לארץ. ומאות מקומות של אשכנזים, כל מיני מקומות קטנטנים, הכל הגיע. סבוטקה, פונוביץ', הכל, רדין, הכל נמצא. כמעט הכל נמצא. כל עיר קטנה של הגולה אשכנזית רק, כאן. כי זה התפקיד של ארץ ישראל, להביא את הגולה. תסבירו לי אחרת את ההסברה של הקדוש ברוך הוא. יש לכם הסבר יותר טוב, אני אשמח. זה לא רואים את זה בעלין מה שאני אומר לכם. זה הפשט שההלכה כבית שמאי. אם היו בארץ ישראל. שם היה ארץ ישראל, הנה היה בבל. הנה הבבל. אנחנו לומדים תלמוד בבלי מצד אחד. עכשיו תראו דבר מדהים. אין לך עוד דבר נפלא יותר, כמה אני צודק. תראו דבר מעניין יש. עוד דבר יותר מעניין. הגשם. מה זה ט"ו בשבט זה גשם?
למה יש ט"ו בשבט? בארץ ישראל עבר יכול להיות בעיקר, זה ט"ו בשבט. ומה זה נוגע לחוץ לארץ? הלכות עורלה של חוץ לארץ תלוי פה, מה הדבר? כי בארץ ישראל, השפע של העולם יוצא מארץ ישראל. שלמה יכול היה ליטע כל האילנות בעולם בארץ ישראל. למה? כי מכאן יוצא השפע, כמו שיוצא השפע הרוחני, כי מציון תצא תורה דבר השם מירושלים, כך יוצא השפע הגשמי מארץ ישראל גם כן. כל האילנות, עוד פעם, תזכרו, אם אתם אוכלים פירות של ארץ ישראל, תזכרו שגם הפירות של ברזיל, הקשו, זה השורש שלו בארץ ישראל. איפה אנחנו לא יודעים, אבל שלמה ידע. שלמה נטע גם קשו בארץ ישראל. וגם את הפיסטוקים, שזה איראן. Tous les fruits qui poussent dans tous les pays du monde, Shlomo Melech a su les planter ici à Jérusalem, en Israël. Comment ça se fait? Il a trouvé que la base, la racine de tous ces fruits-là venait d'Israël et ça passait quelque part, ça arrivait en Iran, etc. Donc il a planté ici en Israël toutes sortes de fruits qui poussent normalement que dans des pays, dans d'autres pays, effectivement parce que la racine elle est là. Même si les fruits qui viennent de d'autres s'arrêtent, ça veut dire qu'au départ, les graines étaient là et ça s'est... Pas les graines, la racine de הגידים, רש"י אומר, גידים של... הגידים, les nerfs qui permettent aux fruits de pousser là-bas, ils viennent, de départ, ils viennent des Israël. C'est spirituel aussi? C'est matériel, non. C'est effectivement là, il y a un endroit où il y a quelque chose qui sort d'Israël, qui amène la... לכן ההלכות של חוץ לארץ תלויות בארץ ישראל, בגשם של ארץ ישראל. אבל לא סתם, חוץ מדבר מעניין. מתי אומרים משיב הרוח מוריד הגשם בפריז? לא, משיב הרוח מוריד הגשם. כשארץ ישראל צריך גשם. אז בפריז גם אומרים גשם. מתי מתפללים על גשם בפריז? 60 יום אחר. מה פתאום? זה שיגעון. הרמב"ם אומר שזה שיגעון. אז צריכים להסתכל בשירות המטרולוגי של צרפת, ולפי זה להתפלל. למה? בבבל היו צריכים בעד. מה שייך בבל? זה עוד פעם מזכיר. צריך לזכור את בבל כל ההיסטוריה. Les 60 jours après la Shofar, c'est pas en France. את ארץ ישראל זוכרים ומשיב הרוח מוריד הגשם. ותן תנו מטר לברכה, זה לפי...